אנחנו יושבים על הרכס שצופה אל העיר העתיקה, ועוד מעט אנחנו עומדים להיכנס אליה. העיר העתיקה של ירושלים, שמאז כל הדורות חותמים עליה ושואפים אליה. אנחנו נהיה הראשונים להיכנס אליה. הטנקים של איתן מתקדמים משמאל וייכנסו לשער האריות. לנוע אל השער. מסדר הסיום תהיה על הרחבה למעלה. עד כאן עבור. עומדים מתחת לשער האריות. שער מת ליפול. כנראה מההפגזות שהיו כאן. הצרכנים מסתתרים ליד הכתלים. אני נצמד לאחד הכתלים. בוא. אנחנו הולכים ומעמיקים בתוך העיר העתיקה. הר הבית בידינו, כאן תלמיד, הר הבית בידינו. פירות ושרית כמענו, כל הכבוד, כל הכבוד. חדל, כל הכוחות חדל. תחנות תמיד, כאן תמיד כל הכוחות חדל. כאן קודקוד 8-9, האם מוטה מדבר? עבור. מוטה, אין כמוך על יד מסגד עומר. אני נוסע במהירות לשער האריות, 100% סוף. אנחנו בתוך העיר העתיקה. החיילים צמודים לקירות. תגיד איפה הכותל, איך הולכים? אני יורד ברגע זה, אני יורד במדרגות אל הכותל. אינני אדם דתי, מעולם לא הייתי, אבל זהו הכותל, ואני נוגע באבני הכותל המערבי. ברוך אתה אדוני מנחם ציון ובונה ירושלים. שנה הזאת בירושלים הבנויה